Thank you very much for having me. I think the biggest trends that we see going on is the explosion of social, mobile, and cloud. And I think how we can help CIOs is to help the business and the CIOs really reimagine the way that they connect with customers. 4.5 billion social users. Every single day, there's 150 million conversations about companies and products. So business conversations happening out on social networks. We care about those because we care about our brands. I think for the CIO, it's looking at all of these converging changes that are going on around us with the explosion of social and mobile and big data and apps that let us do all kinds of things with mobile devices that we couldn't imagine doing before. And the CIO's job is to figure out, there's all these conversations that are happening. How do they listen? How do they help the business listen? And then really answer and engage with all of the constituents that are out talking about their company, and then proactively be able to sell and service the customers in ways that they've not been able to do before. So it's really about the CIO serving the business like he's not been able to before because of the changes in technology that we've seen. המסר שלי הוא למעשה המסר של חברת סיילספורס. התים השנה הוא Become a Customer Company. Become a Customer Company זאת הגדרה מרחיבה של CRM. סיילספורס צמחה כמערכת CRM המובילה, והיא היום על פי כל הסקרים המובילה בעולם. הרבה מעבר לזה, התפיסה של לקוח בהגדרה של הארגון למעשה זה של כל אינטראקציה שיש לנו עם גורמים מחוץ לארגון שאנחנו רוצים לנהל אותה בצורה תהליכית ומסודרת. אחד מסיפורי הלקוח שיש לנו היום היא של דוברת של חברת החשמל, שתדבר על ניהול העיתונאים והפניות מהעיתונאים כלקוח, והמדדים שהיא מודדת את הצוות שלה בהצלחה בטיפול. מעבר לזה, סיילספורס כבר בשנתיים-שלוש האחרונות מנצלת את הפלטפורמה שלמעשה היא התשתית ל-CRM כפלטפורמה לכל דבר שמיועדת לפיתוח של אפליקציות, בין אם זה אפליקציות שמשיקות ל-CRM ובין אם זה אפליקציות שעומדות בפני עצמם, אפליקציות מובייל, אפליקציות פנים ארגוניות, אפליקציות חוץ ארגוניות. ואנחנו נראה כאן מספר אנשי IT מחברות הייטק מצליחות בישראל, כמו חברת קונדויט, כמו חברת סטרטסיס, כמו חברת Outbrain ולייב פרסון, שהשתמשו בפלטפורמה כביזנס אנייבלר. זאת אומרת, לקחו תהליך עסקי והשמישו אותו ועשו לו אוטומציה גם לפעמים מאוד מורכבת באמצעות הכלים של הפלטפורמה. היו לנו פחות מ10 לקוחות והצלחנו באמת לגדול למעלה פי 100, בערך פי 100 ב8 שנים. אף ארגון בישראל לא הצליח להשיג למעלה מפי 100 לקוחות ב8 שנים, גם לא חברות הקונסיומרס למיניהם. המסר שלנו זה החזון שאנחנו מובילים אותו עכשיו בעולם ובארץ, Become a Customer Company. היום ארגונים צריכים להיות ממוקדים בלקוחות שלהם ולהיות מחוברים ללקוחות, לעובדים שלהם, לשותפים שלהם ולמוצרים שלהם. ServiceWise זה אחד מהשותפים שלנו בארץ, הם למעשה שותף גולד, הם שותף עם רמת שביעות רצון של לקוחות הגבוהה ביותר בישראל, 9.6 מתוך 10. הם עובדים איתנו כבר כ6 שנים. חברה שממוקדת רק בסיילספורס, קמה בבוקר, עושה רק סיילספורס כל היום ועובדת איתנו בלקוחות בישראל.